ואני אומר לכם, זאת מהפכה! והיא שלנו בלי שום פק פק פקה פקה! כי אנחנו מוכנים! ואנחנו רוצים! אנחנו תרנגולות עם ביצים! העוף יכבוש את העולם! יותר טרי, יותר מוכן, ו... יותר מהר לשולחן! We are not afraid! We are chicken! מהפכת העוף של עוף טוב. עוף טרי מוכן במבחר טעמים. מהמקרר למיקרו, מהמיקרו לשולחן. עוף טרי מוכן של עוף טוב. היחיד שנכנס אליי הביתה.